שלום לכולם, אנחנו בשיעור השני שעוסק בנושא של עלייה וקליטה, והיום נתמקד באופן מיוחד בקליטה במדינת ישראל. אני יעל בוגין, ואיתי כאן ענבל, הצלמת, העורכת, האחראית, זאת שעושה לי סימנים של עצבנות כשצריך, ואנחנו מתחילות ברשותכם, בתנאי ש... ענבל, אני בבעיה. סליחה, סליחה, אני אנסה להשתלט על זה. אוקיי, בסדר. סליחה. אנחנו מתחילות, והיום אנחנו נעסוק, כל השיעור הזה יעסוק בתהליך הקליטה במדינת ישראל, בקשיים המטורפים, הקשים, הבלתי נסבלים, הלא יאומנו, שעמדו בפני המדינה ועמדו בפני העולים. אנחנו ננסה להציג את, אני אנסה להציג את שניהם. בעיקר בנושא של הדיור, נתמקד, כי זאת נקודת מפתח, נציג את הנושא של עבודה, קצת את ההתייחסות לנושא של מזון, בכל זאת צריך להכיל פתאום פי שניים אוכלוסייה ממה שהיו לפני שנתיים, ובנושא של החינוך. כמובן בשיקולים שהשפיעו על תהליך הקליטה, שיקולים של ההנהגה, בכל התהליך המורכב הזה, והנושא של תפיסת כור היתוך, התפיסה התרבותית חברתית שמובילה את קליטת העולים ואת ההתייחסות אליהם. אנחנו נתמקד בנושא של החינוך, כי אתם יודעים, אנחנו משם. אז קדימה, תהליך הקליטה, בואו קודם כל נראה מה קורה כשמגיעים הרבה עולים לארץ. השאלה היא איפה קולטים את כולם? התמונה הזאת ועוד חומרים רבים שיוצגו כאן הם באדיבות המכון למורשת בן גוריון, שסמכו לחלק איתי את החומרים, כי הם חושבים שזה חשוב שאתם תראו ותדעו. כאן בתמונה המקום שנקרא שער עלייה. אני בטוחה שכולכם הקשבתם בסוף השיעור האחרון לשיר שער עלייה של חווה אלברשטיין, שהגיע למקום הזה, הייתה בת 4. והיא מתארת את החוויות שלה מהמקום בשיר, ואם לא הקשבתם, אז שווה לחזור ולשמוע, אבל זאת תמונה של שער עלייה, ואתם רואים שזה שער עלייה בחורף, כי אתם רואים את האנשים לבושים בבגדים של, לא מפה, בבגדים של גלות, בבגדים של אירופה וארצות אחרות פה, אני חושבת שבעיקר אני רואה ממזרח אירופה, וזה המקום הראשון שבו קולטים את העולים. זה המקום הראשון שאליו מביאים אותם, זה בעצם מחנות צבא בריטים נטושים. בכל מקום שצהל הקטן יכול היה לוותר על מחנות הצבא הבריטים שנותרו פה בארץ אחרי הזיבה של הבריטים, ויתרו עליהם לטובת העולים לשכן אותם. לשכן אותם במין צריפים כאלה גדולים של חיילים, חלקם מפח, חלקם מעץ, ושם שיקנו את העולים בשלב ראשון, העולים שפשוט ירדו מהאונייה, הביאו אותם לשם, שם רשמו אותם, שם חלקם היו צריכים להיות אפילו מספר חודשים. מקומות אחרים ששיקנו את העולים זה כפרים נטושים של ערבים, בתים נטושים של ערבים. אנחנו נעסוק בשיעור הבא, כבר אני מקדימה את המאוחר, בסיפור של אירועי ואדי סליב. אירועי ואדי סליב מתרחשים בחיפה, בבתים הנטושים שהשאירו הערבים של חיפה כשהם עזבו אותה. וכמובן, בכל מקום שרק אפשר, משכנים את העולים החדשים. שוב, אנחנו מדברים על מספרים אדירים, עצומים, שבאמת קשה היה להבין איך אפשר להתמודד. אז בבקשה, בואו נראה את תהליך הקליטה הראשוני, וברשותכם אני אעזר במשקפיים. אני מקריאה לכם מתוך מה שכתבתי פה. שוב, מתוך ציטוט שקיבלתי מהמכון למורשת בן גוריון. זה מתוך היומן של מחנה שער עלייה, מה-11 באפריל 1949, 4 אוניות נוסעים עגנו היום במחנה, וכל נוסעיהן, 5,340 במספר, נשלחו לשער העלייה. יום שיא בעלייה. מה יהיה אם ימשך הקצב הזה? את כולם צריך להכיל, את כולם צריך להלין, בצריפים, באוהלים, לכולם צריך לספק סמיכות וסדינים. כל דבר טעון רישום, ומי יכול לעמוד בלחץ הזה?
במשך היום הסתרחו תורים לאורך קילומטרים. זה באמת קשה להאמין, תנסו היום במדינת ישראל המודרנית, המאורגנת עם מערכות שיכולות לפעול, תנסו לחשוב איפה היום משכנים בבת אחת יותר מ-5,000 איש. לא פשוט בכלל. עכשיו תחזרו אחורה למדינת ישראל של 1949-50. זה המצב. כאן כמובן עולים שמגיעים באונייה, אחת מארבע אוניות, ואני מבקשת שוב להציג לכם, שוב מתוך החומרים האלה, מתוך הספרים, מתוך המחקרים שנעשו בדבר, אני מבקשת לצטט לכם שני אנשים. אחד יציג את הבעיה ואחד יציג את הפתרון. מי שמציג את הבעיה הוא גיורא יוספטל. הוא ראש מחלקת הקליטה של הסוכנות היהודית, והוא מתאר את התנאים במחנות העולים, במחנות דוגמת שער עלייה שפזורים בכמה מקומות בארץ. הוא אומר, כש-50 איש ואישה, זקנים וילדים, נמצאים באולם שינה אחד, מן ההכרח שתתהווה אטמוספירה בלתי אפשרית. אלה הם תנאי השפלה אשר אסור לנו להחזיק אנשים בהם. אני אומרת שוב, אני מדגישה את הדברים שלו, זה לא רק אולם שינה אחד, זה גם השירותים הם שירותים משותפים, מאוד לא נוחים, אפילו לצחצח שיניים, אתם צריכים ללכת לברזיות, אתם לא רק עם המשפחה שלכם, אתם עם עוד כמה עשרות משפחות, ובוודאי כמה עשרות אנשים, משהו כמו 47, 50, 50 וכמה אנשים בתוך אולם אחד גדול, כל אחד רוצה לדבר, כל אחד רוצה את הפינה שלו, ואין פינה, אין. ואז מציג לנו לוי אשכול, האיש שאז היה ראש מחלקת ההתיישבות של הסוכנות היהודית, ומאוחר יותר ראש ממשלה שלנו, וראש ממשלה מאוד מוצלח. מציג לנו את הפתרון, הוא ימצא גם את שמם, תכף אתם תראו. הוא אומר, יש להקים ברחבי הארץ שיכוני עולים או שכונות עולים, ואפילו לתקופת מעבר בלבד, שהסתרעו מדן ועד באר שבע. זה תחומי רוב ההתיישבות היהודית אז בארץ. בכל מקום במדינה מיושב ביהודים שיש בו התחלה של משק, יש להוסיף שיכונים לעובדים. עבודה, אני מקווה ובטוח שימצא עבודה בסביבה, ואני רק חייבת את הציטוט, הוא אומר, אולי נקרא להם מעברות לשיכונים האלה, שאנחנו נפזר בכל מיני מקומות בארץ, שיכונים זמניים, שיכונים שבהם תוכל האם להכין אוכל לילדים שלה בתוך אוהל, אבל היא תוכל להכין אוכל לילדים שלה ולבעלה, לכל המשפחה שלה, שהמשפחה תרגיש משפחה ולא אורחים. אני רוצה להציג לכם פה בקטע מתוך הסדרה, סדרת תקומה שצולמה לכבוד שנת ה-50 למדינת ישראל, סדרה נפלאה, יש פרק שלם שעוסק בנושא של קליטת עלייה בשנים הראשונות, אני רק רוצה לראות שהגעתי בדיוק למקום הנכון, פשוט שתראו איך נראית מעברה באותה תקופה, ואני מתחילה. אני לא הצלחתי את העברה, אז דקה אחת, הוא נראה רק למצוא את המקום המדויק. סליחה על העיכוב. שנייה אחת. This is a transit camp, called in Hebrew, Mabara. 132 of them scar the face of Israel. באמצע שנת 1950 העלה לוי אשכול, ראש המחלקה להתיישבות של הסוכנות, את רעיון המעברות. העולים ישוכנו במגורים זמניים בקרבת מרכזי יישוב מבוססים שיספקו להם תעסוקה ושירותים. המעברות נועדו לשמש תחנת מעבר בהשתלבותם ובהיקלטותם של העולים ברקמת היישוב הוותיק. ושוב נעשה הכל בחיפזון, בדוחק ובלתור. עשרות מעברות צצו בכל רחבי הארץ בצורות שונות ומשונות. אוהלים, בדונים, פחונים,
צריפים. בתוך שנתיים ישבו בהם כ-250 אלף עולים. עד מהרה הפכו גם מגורים זמניים אלו למוקדי מצוקה, עזובה ותסכול. טוב, ואני חוזרת אליכם. מי שעוד לא מכיר, אנחנו בהיסטוריה משתדלים שהסרטונים שאנחנו משלבים בשיעורים יהיו זמינים לכם. לכן יש פה בצד ברקוד שיקח אתכם ישירות, אתם סורקים אותו, גם אם סורקים אותו עם הפלאפון, ואתם יכולים לצפות בכל הפרק הזה של הסדרה, שהוא פרק מעולה. אנחנו נראה עוד קטע קצרצר ממנו בהמשך. וכמו שראיתם, המחנות המעבר האלה, המעברות, היו הפתרון... היה חשש כמעט שנועד להיות זמני. שהמדינה יכלה להציע לאנשים שהגיעו אליה. ואני רוצה שתסתכלו על המפה. תנסו רגע למצוא את הבית שלכם, את המקום שבו אתם חיים היום. כאן יש עשרות רבות, כל שם שמוזכר פה זה שם של מקום שבו הייתה מעברה. כמו שאתם רואים, הרוב הגדול באזור, בחלק הצפוני של הארץ, אבל גם יותר דרומה. מעברות שבחלקן אנשים חיו לאורך תקופה מאוד ארוכה. היו אנשים שנשארו חודשים, היו אנשים שנשארו יותר. הרעיון היה שזה יהיה פתרון זמני. הרעיון היה, כמו שאמרתי, אוהל שבו כל המשפחה ישנה ביחד, בלי אנשים זרים. מקום שבו אמא יכולה להכין את התבשילים שאמא מכינה, מקום שאליו אבא חוזר בסוף יום העבודה, אנחנו נעסוק בעבודה. וברשותכם, עבור התלמידים שלי, אני מלמדת היום בעמי אסף, עבור התלמידים שלי שחיים בשרון הדרומי, אספתי פה רשימה שוב מתוך החומרים של מכון למורשת בן גוריון, מתוך הרשימה עצומה, של עשרות רבות של מעברות בארץ, רשימה רק של המעברות של אזור השרון הדרומי, כפר סבא, רעננה, רמתיים, אלה המעברות, אתם מסתכלים על המספרים, תסתכלו על התור האחרון, יש פה אלפים רבים של אנשים שחיים בתוך מעברות, חיים בתוך יישובים זמניים, שבסופו של דבר ישולבו ויהפכו להיות חלק מהערים שאנחנו מכירים היום. אני רוצה שוב לצטט את גיורא יוספטל. בעבר קלטנו עולים, אומר יוספטל, ב-1951, במקומות שהיו קיימים בהם עיר ומקורות פרנסה. אחרי זה, במקומות של יישוב גם ללא מקורות פרנסה. כעת אנו מוכנים לשים מעברות באזורים שלגביהם יש לנו רק חלומות על העיר העתידה. כלומר, אנחנו נשים מעברה בכל מקום שאפשר, כי אנחנו צריכים שלאנשים האלה יהיה פתרון לגור, גם עם המעברה, והיא לא פתרון אידיאלי, בכלל לא, אף אחד לא אומר. אבל פתרון זמני, ואני מבקשת שוב לעצור בשטף הדיבור שלי, ולתת לכם לשמוע שיר, שמיד אני אקריא גם ציטוט קצר מהמילים שלו, שיר שכתב דן אלמגור, ושרה פה רחל הטס הנפלאה, שיר של ראשית שנות ה-50, אנחנו נשמע רק חלק ממנו, בשקף הבא יש לכם גם ברקוד, אתם מוזמנים לשמוע, אני חושבת שכל כמו שלה קשה למצוא, ובבקשה, אני חושבת שמגיע לנו לשמוע, על רקע תמונות אמיתיות של המעברות מראשית שנות ה-50. זוכר כאילו רק אתמול שורת האוהלים השלוליות בחול הגשם הצולף הרוח הקרה קראו לזה מעברה הוא עוד זוכר איך לבבו הרעיד כשמן האונייה נלקח למסעית נסעו כשתי שעות המסעית עצרה, קראו לזה מעברה. מה שזה היה אתמול, הכל זה באמת קרה. מה שהוא שכח הכל, אחוזו
גגות של פחונים עפים בסערה, קראו לזה מעברה. אוקיי, השיר ששמעתם עכשיו, אני מאוד מקווה שאתם יודעים להעריך את, את הקולות הנפלאים האלה של הזמרות של שנות ה-50. השיר נכתב על ידי דן אלמגור, ואני מצטטת רק את ההתחלה שלו. הוא מדבר על אדם שחי במעברה, והוא אומר, הוא עוד זוכר, כאילו רק אתמול, שורת האוהלים, השלוליות בחול, הגשם הצולף, הרוח הקרה, קראו לזה מעברה. ואני בטוחה שאצל חלק מכם יש סבים שזוכרים את המעברה ולא זוכרים אותה באהבה ולא זוכרים אותה בגאווה, אבל אני חושבת שיש להם הרבה מה להתגאות בדברים שהם עשו פה ובתרומה הגדולה שלהם להקמה של מדינת ישראל. אני רק רוצה שתראו את הגברת הזאת. אם אני צריכה לבחור תמונה אחת שתייצג את, את המעברה, את הקושי ואת את החשיבות שלה, אני בוחרת בתמונה הזאת עם הגברת המקסימה הזאת שלובשת סוודר. אני מניחה שרובכם לא יודעים להעריך את העבודה שהושקעה בסוודר הזה, אבל זה סוודר שהושקעה בו הרבה מאוד עבודה. הוא סוודר שמאוד יקר לה. היא הולכת פה בחורף, אני מניחה שזה בחורף של שנת 51. חורף לא קל, תסתכלו, היא עומדת בתוך שלולית מים. היא מביאה דלי מים לאויל שלה בשביל שהיא תוכל לבשל למשפחה שלה. אז מצד אחד, לראות את ה... מה אני אגיד לכם, זה לא תנאים טובים, בוודאי לא לאישה בגילה. אבל חברים, זה מה שהיה. והאנשים האלה, התרומה שלהם אלינו, ולחיים שלנו היום, היא עצומה. אבל אני מזכירה, הפתרון שנועד להיות פתרון זמני, הופך לבעיה. תנאי החיים של האנשים במעברות הם תנאים קשים. הם תנאים שלחלק מהם נראים בלתי נסבלים. שוב, אני מזכירה, אנחנו מדברים במגורים מאוד מאוד צפופים, עוד לא דיברנו על הקושי בעבודה, אנחנו נדבר על זה, עוד לא דיברנו על נושא של מזון, עוד לא דיברנו על שום דבר בעצם בפועל, אבל אני כבר אומרת, תשימו לב, יש הרבה אנשים שזה עשה להם, יצר עבורם את תחושו של השפלה, שחלק מהם נשאו את זה שנים ארוכות. אתם יכולים לראות את זה בסדרת טלוויזיה מעברות ששודרה בטלוויזיה לא מזמן, ואפשר למצוא אותה ב-VOD. אתם יכולים לראות את זה במוזיאון המעברות שנפתח בקריית שמונה. אתם יכולים לראות את זה בתערוכה מצוינת בבית מורשת יהדות בבל באור יהודה. ואני חושבת שזה דבר שכולנו צריכים לזכור אותו. אבל אני רוצה בבקשה רק להזכיר פה את, את נקודת המוצא המאוד מאוד קשה, תרשו לי כאימא, מערך היחסים בתוך המשפחה משתבש, אני לא פסיכולוגית, לא סוציולוגית, אבל אני אומרת לכם את האמת, זה אחד הקשיים הכי גדולים. אבי המשפחה שהיה רגיל להיות המפרנס של הבית, האיש שבחלק מהמקומות היו מנשקים את ידו, או לפחות מאוד מאוד מכבדים אותו ונותנים לו את הכיסא הכי נוח בבית, בעצם מאבד מהעוצמה שלו, מאבד מהכוח שלו, ואין לו, כי אין לו איך לפרנס את המשפחה שלו, והוא מרגיש תלוי, והוא מרגיש תלוש, ואיתו כל המשפחה מסתבכת ומתערערת. אני רוצה אבל בבקשה לשלוח אתכם להפסקה, עם משהו קצת יותר נעים, תרשו לי, להקת כוורת, סיפורי פוגי. ישבתי על כיסא חשמל, נפרדתי מהפרייבט.
נכון, להחליף את הכיסאות. מי אומרים בדרך כלל משנה מקום, משנה מזל.
וחזרנו מהפסקה, ואנחנו כמובן ממשיכים בנושא, ואני כבר אומרת לכם שמי שלא שמע את סיפורי פוגי עד הסוף, סליחה, תחזרו ליוטיוב ותשמעו אותו, זה עושה טוב על הנשמה. אוקיי, אנחנו באמת באוסף הקשיים והפתרונות שלהם, ואני מזכירה לכם בחלק הקודם, אמרנו שהפתרון המעולה שהמדינה מצאה לשיקון של המאות אלפי עולים, היו מעברות, אבל המעברות בעצמן הפכו להיות בעיה ולא פתרון. וגם את זה צריך לפתור. אז קדימה, אבל קודם אנחנו נתייחס, בבקשה, ברשותכם, לאבות המשפחה. אני מבקשת לכבד אותם, ואנחנו נתחיל את זה דרך קטע קצרצר מסרט שנקרא סלח שבתי. ושוב, מי שלא ראה אותו, רבותיי, שידאג לראות אותו. זה סרט שחבל מאוד לא לראות אותו. הוא לוקח את כל הסיפור של המעברות, של הרצון של אנשים בשיקום קבע, והופך אותו איך אני אגיד לכם, לסרט קלט. באמת נפלא. חיים טופול משחק פה בתפקיד מעולה של סלח שבתי, העולה, איך אני אגיד לכם, מאיפשהו, מאיזושהי ארץ ערבית לא ברורה, ובתסריט נהדר שכתב אפרים קישון, ומי שלא מכיר, שיקר, חשוב. כאן אנחנו נראה קטע קצרצר, באמת קצרצר, של איך סלח שבתי עובד בעבודה, שנקראת עבודה דחק. מיד אדבר על זה, אבל אני רוצה שקודם תהנו, אז 53 שניות, בבקשה. מאיה, אדון, עוד אחד, מאיה. זו יונת התיירות, ידידי. כל אחד רוצה שרת משלו. אבל זה לא יפה, אדון. זה כמו שקר, זה. תפסיק! תפסיק! מה אתה עושה פה? זה היער של אדון בורבוי. בשביל אלה צריך לעשות יער חדש. אתה מבוטר? אני? כן, אתה. סלח, אתה הבן אדם הראשון בארץ שפוטר מעבודה דחת. טוב, ואנחנו באמת מתייחסים ברצינות לנושא הזה. אז כמו שראיתם, לפי מה שאמר השכן הרומני של סלח מהמעברה, הוא אמר לו, אתה האדם היחיד שפוטר מעבודות דחק. אז בואו קודם נבין מה זה עבודות דחק. הבעיה היא שצריך לספק עבודה, שעבודה משמעותה פרנסה, אפילו פרנסה מעטה, אבל פרנסה, ועוד יותר משמעותה כבוד לעולים. כבוד לאבא שיכול להביא אוכל למשפחה שלו, ולא תלוי בחסדי זרים. וזה חשוב, זה חשוב מאוד. שמתם לב כשדיברנו על המעברות, כשאשכול הציע את הנושא של המעברות כפתרון זמני, הוא אמר, אנחנו נשים מעברות בכל מקום שיש עבודה. כי עבודה זה חשוב. א', תקציב המדינה ריק לחלוטין, אין כסף, צריך להכיל את כולם, צריך לפרנס אותם, צריך לדאוג להם לבריאות, לחינוך, עוד נגיע לחלק מהדברים האלה, אבל יותר מזה, צריך לתת לאבות של המשפחה, צריך לתת למשפחות להתאפס, למשפחות שעשו מעבר עצום, מארץ אחרת, שבה הם דיברו את השפה, שבה הם הכירו, שבה הם ידעו, באו לארץ הזאת שיש בה חמסינים קשים בקיץ, וחורפים לפעמים מאוד מאוד גשומים בחורף, ותנאי החיים מאוד לא פשוטים. עכשיו, הפתרון שמצאו הם מה שנקרא עבודות דחק. כלומר, עבודות פיזיות קשות מאוד. עם עבודה בטוריה כל היום, או עבודה בייעור, בלחפור בורות לעצים, במה שיהיה בהמשך יערות קקל. ופה ראיתם גם את נקודת ההשקפה של יוצר הסרט על הפקידים שמציגים כל קטע של יער, ומוכרים אותו לשלושה ארבעה תורמים, כי צריך תרומה לעניין הזה.
אבל ייעור, שזאת עבודה מאוד קשה, וסיכול, כלומר, הזזת אבנים גדולות משטחים לאורך שעות רבות, בשביל להפוך את השטחים לאפשריים לעיבוד חקלאי. סילת כבישים. לא היום שנכנסים עם שתי מכוניות, עם שתי מכונות שאחת מגרדת את הכביש הקודם, ואחת ישר שמה אספלט חדש. עם הרבה מאוד עבודה ידנית, עם הרבה מאוד צורך לפלס את הדרכים האלה. בעבודות האלה עבדו העולים, לא בהתלהבות רבה, כי רובם לא באו מעבודה פיזית, בטח לא מהסוגים האלה, אבל הם רצו לפרנס את המשפחות שלהם. זה מה שחשוב. והייתה תחושה לאב המשפחה, שהוא מפרנס את המשפחה שלו, גם אם ממש קיום דל, אבל תחושה של כבוד, והמשפחות יכלו להתארגן בתוכן, ולהחזיר לכל אחד מבני הבית את תפקידם. והילדים כמובן ללמוד, כי ילדים צריכים ללמוד, ואני רק מזכירה לכם, אנחנו נעסוק בזה לקראת הסוף, ילדים לומדים עד גיל 14. בגיל 14 הם כבר נחשבים מבוגרים, ורובם הגדול יוצאים לעבודה. אבל בואו נכיר את הדיור הקבוע, את הפתרון, פתרון הקבע לבעיה שיבוא המעברות. ואני רק מבקשת לשאול, האם פתרון הקבע לבעיה לא יוצר בעיה חדשה? ותסלחו לי, אבל התשובה היא במידה מסוימת כן. ובואו קודם נכיר את פתרון הקבע, ואז תבינו למה אני אומרת שכנראה שכן. פתרון הקבע הוא פיזור האוכלוסייה. וכמו שכותב פה, כמו שאני מצטטת את לובה אליאב, העוזר של לוי אשכול בסוכנות היהודית, במחלקת ההתיישבות, הוא אומר, המטרות שהניעו אותנו, את הנהגת המדינה, את הסוכנות היהודית, להקים את חבל לכיש, מיד אני חוזרת אליו, היו ביטחוניות וכלל לאומיות. איש לא שאל, איש מן העולים, אם רצונו ללכת לשם. ואני רגע, אני דוחה רגע את חבל לכיש, שמיד אני אחזור אליו, ואני רק אומרת שבשנים הראשונות האלה, של תחילת שנות ה-50, מוקמים בארץ קרוב ל-200 יישובים חדשים. חלק גדול מהם, יותר מ-100, הם מושבים, מושבי עולים. זאת אומרת, האנשים האלה שהגיעו לארץ אחרי שהם נאלצו להשאיר את רכושם מאחוריהם. וזה מה שקרה גם לניצולי השואה באירופה וגם לכל יוצאי ארצות ערב וצפון אפריקה. נאלצו להשאיר את רכושם מאחוריהם ולבוא לארץ כשכל ההון שלהם זה הם ועצמם. אבל רובם הגדול לא עבדו קודם בחקלאות, וללכת להקים מושב עולים זה אומר להתחיל ללמוד חקלאות מההתחלה, ולעבוד בעבודה הקשה הזאת, המפרכת הזאת, הנהדרת הזאת מצד אחד, אבל באמת באמת לא מוכרת מצד שני. עם זאת, זה נותן כבוד, זה נותן אפשרות למשפחה להרגיש שהיא משפחה, שהיא מפרנסת את עצמה, שהיא מנהלת את עצמה, ושהיא תורמת למדינה. עכשיו רגע לגבי המטרות של ההנהגה. מדינת ישראל היו לה גבולות מאוד ארוכים עם שכנותיה, וחלקם היו פרוצים, כי הפליטים הפלסטינאים, שבוודאי נגעתם בהם, ידעתם, הכרתם אותם בעיסוק במלחמת העצמאות ובטח בתוצאות, הם הסתננו באופן קבוע לתוך תחומי מדינת ישראל, גם למטרות של שוד וגניבה, אבל גם לפעמים למטרות של רצח, וצריך היה להקים יישובים לאורך הגבולות. וכך הוקמו חלק מיישובי העולים בכל מיני מקומות ממש על הגבול, והם היו הרבה פעמים הקו הראשון בחזית הזאת, כנגד המסתננים שבאים בלילה, גונבים, משליחים רימונים. זה המטרות הביטחוניות. וגם המטרה של פיזור האוכלוסייה היא מטרה שצריך להזכיר אותה כמטרה מרכזית במדינת ישראל. גם היום מדינת ישראל, ככל שהאוכלוסייה מפוזרת בה, אני חושבת שאין פה אחד שלא יודע שההבדל בין המרכז, למי שחי במרכז, למי שחי בפריפריה, הוא הבדל עצום. אני לא צריכה להגיד לכם את זה, אני חושבת שכולכם יודעים. ואנחנו צריכים כמדינה לדאוג בוודאי היום
האפשרויות בפריפריה יגדלו כמו שהם יגדלו ויהפכו לפחות למשהו דומה לאפשרויות במרכז. אני רק רוצה להזכיר שבמהלך התקופה הזאת מוקמות 24 עיירות פיתוח, שכולן מוקמות בעצם ממעברות. אם אני הולכת לסדרות, העיר האהובה עליי, סדרות הוקמה כמעברת גבים. הייתה מעברה שצמודה לקיבוץ גבים. סדרות היום היא העיר המרכזית במרחב שבו יושבים גבים וכפר עזה ונחל עוז ואור הנר. היא העיר שאליה באים לספר ולקופת חולים ולקניות ולמסעדות, נהדרות אגב שיש שם, ועוד. אז אני מבקשת, קחו את זה בחשבון, האנשים האלה בנו את הארץ. אני מבקשת שלא נשכח את זה. ודבר אחרון שרציתי לומר זה לגבי חבל לחיש, לפני שאני ממשיכה הלאה, לגבי חבל לחיש. חבל לחיש הוקם כחבל מתוכנן, כלומר היה לו מרכז שהיה וסביב, מרכז שהוקם וסביבו מספר מושבים, חבל שכולו תוכנן להיות ביחד, ועל החבל הזה מדבר לובה אליאב. ואני חושבת שכאן החבר'ה משדה אברהם, מנוגה, יכולים מזוהר, יכולים להתגאות בסבים שלהם, באבותיהם, גם היום. אנחנו נמשיך לתחום של המזון, שאי אפשר להתעלם ממנו היום וגם בימים אחרים. צריך היה להכיל את כולם. זאת הייתה הבעיה. זאת אומרת, אתם צריכים לחלק את האוכל שישנו, גם כשישנו וגם מה שחסר. זאת אומרת, את המעט שיש צריך לחלק בצורה שווה, צריך להכיל גם את כל העולים החדשים. ולכן הוקם משרד האספקה והתקצוב, משרד שבראשו עמד דוב יוסף, משרד שמחלק תלושים לכל אזרח במדינת ישראל, ואני מזכירה לכם, כל עולה חדש הוא גם אזרח כמובן. כאן לקחתי מארכיון המדינה את פנקס הקיצוב של האיש שיהיה בהמשך נשיא מדינת ישראל, יצחק בן צבי. זה פנקס הקיצוב שלו, אז הוא היה חבר כנסת. כמו שאתם רואים, יש פה תלושים, אתם יכולים לקבל, אתם יכולים לקבל כמות מוקצבת למזון לאורך כל השבוע, לאורך כל החודש, כל אחד לפי הצרכים שלו. תינוקות קיבלו איזושהי תוספת לחלב, נשים הרות וחולים. אבל אני מזכירה לכם את הסרט שבטח רבים מכם ראו, אלכס חולה אהבה. יש שם קטע נפלא, איך הוא הולך עם אמא שלו, הולך אלכס עם אמא שלו לקנות חמאה בשוק השחור, והמדינה נאלצה להיאבק בשוק השחור. השוק השחור היה שוק שבו קנו מוצרים מעבר למה שמוקצב מאנשים שהיה להם יותר כסף. אבל אני לא אכנס לזה, אני רק רוצה להבהיר שאותה משטר של צנע, חולקו תלושים, היה ניסיון אמיתי לחלק את המזון לאורך תקופה קצרה, שווה בשווה, וכן, התפתח גם שוק שחור, מסתבר שגם אז בני אדם היו רק בני אדם. ורק תזכורת, וזה אתם יכולים, עם זה אתם יכולים ללכת לאמא או לסבתא, הם מכירות את זה היטב. הפליטים, חברים, שאני יודעת שפחות הילדים שלי גדלו עליהם, נקראו אז אורז בן גוריון. זה ניסיון לייצר מאכל מסביע מחיטה. וחצילים בטעם כבד, או קישואים בטעם כבד, גם הם המצאה של הראש היהודי, שממציא לנו פטנטים של כל מיני מאכלים, כשאי אפשר לאכול כבד, שהוא מאכל שיהודים מאוד אוהבים לאכול, לפחות יהודים מאשכנזים, אז הם ממציאים משהו דומה. אגב, אני לא אכלתי כבד אף פעם, אבל אני יכולה להגיד לכם שחצילים בטעם כבד מאוד טעימים, ואתם מסתכלים עליי ואתם יודעים שאני מבינה באוכל. אז אבל בבקשה, אני רוצה לעבור לתפיסה של כור היתוך. בנושא של כור היתוך הוא נושא שצריך להכיר אותו ולהבין אותו, ואני אתמקד כמובן בעיקר בחינוך.
אני רוצה בבקשה קודם להציג לכם את הבעיה, לפני שאני מדברת, גם זה קטע מתוך סדרת תקומה, 30 שניות, שימו לב מה מדברים, מה אומרים הדוברים. Mein Name ist Santayo. Ich heiße Bruno Landesberg. Ich bin Victor Mohamed. Colette Berry. Yehuda Zulewski. Je m'appelle Armand Fillon. Mein Name ist Adastem. Mein Name ist Isaac Amar. Mein Name ist Amran. Mon nom jeune fille, c'est Viviane Benaroche. Je suis Bruno Mohamed. Je m'appelle Bouar Adas. Mein Name ist Shlomo Damari. Ich heiße Yoel Banov, Skala Zungelitz. אני חושבת שהבנתם את הבעיה, וליתר ביטחון אני אומר אותה. הבעיה היא שכמויות הגדולות של העולים שהגיעו מכל מיני מקומות, יוצרים פה איזשהו בליל של שפות בלתי אפשרי. ואני מזכירה לכם שכל האנשים האלה הם חלק מהעם היהודי, הם חלק מהעם שמדינת ישראל רוצה שהוא יהיה מאוחד, רוצה שהוא יהיה, הוא יפעל ביחד. שנייה. ואני מסבירה רגע את התפיסה, בסדר? התפיסה של כור היתוך היא זאת שתנסה להציג איזושהי רמה של פתרון. אני קודם מדבר על החלק המעשי של הפתרון הזה, ואז אני אעבור גם לחלק האידיאולוגי, שהוא לא פחות חשוב, רבותיי, אנשים מונעים על ידי אידיאולוגיה. למדיניות כור היתוך, כמו שסימנתי לכם פה בשקף, יש שני גורמים, שתי סיבות. סיבה ראשונה היא סיבה אידיאולוגית, שאנחנו מיד נחזור אליה. הסיבה השנייה היא סיבה מעשית. כי כל האנשים האלה שהעידו פה בפרק אחד של סדרת תקומה, שעוסק בעלייה, אתם ראיתם, הם דיברו בשפות שונות, הם באו מתרבויות שונות, וצריך היה את כולם לצקת ביחד, להפוך אותם לאיזשהו משהו משותף מולחם כמעט, של תרבות אחת, של שפה אחת, בשביל שנהיה עם מאוחד במדינה ונצליח לקדם אותה ולפתח אותה. זה הרעיון, כלומר את העלייה הזאת שבאה מתרבויות שונות, משפות שונות, צריך היה להפוך לחלק מהמדינה היהודית או לליבת המדינה היהודית. והדרך היא דרך בעיקר דרך החינוך שאנחנו קוראים לו החינוך הממלכתי. בדרך החינוך הזאת מלמדים, מכנסים את הילדים בכיתות עם מורות בהתחלה, מורות חלק מתנדבות, כאלה שאפילו לא ידעו שהן אמורות להיות מורות, ומתחילים ללמד אותם בעברית. ובאותה כיתה יושבים ילדים מבולגריה, מטורקיה, מרומניה, ממרוקו, והם צריכים כולם ללמוד, והשפה שבה פונה אליהם המורה היא עברית, והם לומדים עברית. ילדים לומדים עברית, ובעברית הזאת המורה הרבה פעמים מחליפה להם את השמות. תחשבו על החלפת שמות, תחשבו על ילד קטן שמחליפים לו, אומרים לו, אך שני עכשיו, לא קוראים לך פואד, קוראים לך רן. תחשבו מה קורה לתפיסה של הילד הזה את עצמו, לא פשוט בכלל, אבל זה דברים שנעשו, כי צריך היה שכולם יפעלו, עוד פעם אני אומרת, להפוך את החינוך הממלכתי לכור היתוך, והילדים האלה למדו בעברית, ושוב אני אומרת מה שכבר הזכרתי קודם, עד גיל 14, קיריי, מערכת הלימודים במדינת ישראל הייתה לכל היותר עד סוף כיתה ח'. אתם כולכם מזמן עברתם את הגיל הזה, אני לא בטוחה שאתם זוכרים הרבה מהגיל הזה, אבל זה היה, בזה סיימו רוב הילדים במדינת ישראל את חוק לימודיהם, ועברו בעצם לעבוד, המשיכו אלה שהיו יותר מוכשרים וקיבלו מלגות, אז קראו לזה סטיפנדיה, אבל זה אותו דבר, או כאלה שהוריהם היה להם יותר, קצת יותר, והיה להם מאוד מאוד חשוב שהילדים שלהם ימשיכו, אז הם ימשיכו ללמוד בבית הספר התיכון. אבל בשנים הראשונות, הרוב הגדול של הילדים למדו עד גיל 14. ובגיל 14 יצאו לעבודה. עוד אחת הדרכים ליצירת כור היתוך, היא שיעורי הערב למבוגרים. גם רוב העולים המבוגרים, גם הם לא ידעו עברית, והם היו כן צריכים לצאת לעבודה,
ולכן היו להם שיעורים מיוחדים בערב, אולפן, מה שקוראים. הזכרתי את הנושא של חליפת שמות, לא פשוט. לפעמים המורה, לפעמים אפילו פקיד ההגירה בנמל, מחליף לכם את השם. פתאום משתנה לכם המציאות. וכמובן הצבא, אני כרגע לא אעסוק בזה, אבל תאמינו לי, הייתה לו חשיבות מאוד גדולה מההתחלה גם בתחום הזה. אבל אני רגע רוצה לדבר על אידיאולוגיה. אידיאולוגיה זה דבר חשוב. אידיאולוגיה מניעה אנשים. והתפיסה הציונית דיברה כמעט מראשית קיומה של הציונות, על זה שהציונות שואפת להקים פה אדם חדש. הציונות שואפת להוציא את הגולה מהיהודי, ולהוציא את היהודי מהגולה. שתי מטרות שהן כמובן משתלבות יחד. ולייצר כאן תרבות ישראלית, תרבות שבה כל ילדי העולים יהפכו להיות תוך כדי החינוך שלהם לילדים דומים מאוד לצברים, מושרשים בארץ, כאלה שהולכים יחפים ואוהבים את הארץ שלהם ומרגישים בבטוחים וכמובן ציונים וכמובן מחוברים לאדמה, משהו מאוד בדומה לילדי הקיבוצים והמושבים. והתפיסה הזאת לפחות ניסתה להוביל את הדברים. אני לא אספיק לעסוק בתרגול מבחינת הבגרות, אבל בהחלט נושא שכדאי שתיקחו בחשבון שמופיע בבגרות. אני אעביר את המצגת הזאת למורים שלכם, והם יוכלו להציג לכם, ואנחנו נראה קטע קצרצר לסיום מיומני קרמל, שמציג את העלייה של יהודי עיראק לארץ. שוב, משהו כמו 30-35 שניות, שווה לראות, זה מ-1951, אז זה בלי קול, זה כמובן שחור לבן, אבל אני חושבת שזה מציג את הסיפור מאוד יפה, בזה נסיים. תסתכלו, האנשים האלה הגיעו בטיסה כמעט ישירה מעיראק, נחתו בארץ ומפה הם מתחילים את חייהם, כמובן, כמובן, במעברה. כי איזה מקום אחר יקלוט קרוב ל-120 אלף יהודים שמגיעים תוך מספר חודשים. ועם זאת, מאושרים, כי הם הגיעו לארץ. תודה לכם על ההקשבה ועל העניין, ואנחנו נתראה בשיעור הבא. בנושא. תודה.